אנחנו רוצים צדיקים לומר לכם יסוד גדול, שאת היסוד הזה תיקחו אותו כל החיים איתכם. אנחנו נמצאים בחיים שאף אחד לא יודע מה ילד יום. כל דבר יכול לקרות מחר. אדם יכול להיות בריא, מחר כואב לו הראש, סרטן בראש. אדם יכול להיות לו עסק, מרוויח מיליונים, מחר משהו קטן מתקלקל והכל נחרב. מספיק משהו אחד שלא ילך כמו שצריך, הכל נחרב. פעם החיים היו, גם אם יש כמה תקלות, עוד אפשר להתגבר עליהן. היום החיים נהיו מצב כזה שתקלה אחת יכולה להרוס את הכל. אתה יכול לבנות הכל 20 שנה, תקלה אחת מפילה את הכל. והדור הזה זה נקרא דור התהום. מה פירוש דור התהום? פעם אדם היה יכול, יש לו בעיה לאט לאט. היום הדור אתה מתחיל להידרדר, זה תהום, אתה נופל עד הסוף. לכן מתחיל לך בעיה, אל תיתן לה בעיה לגדול. תעצור אותה עוד שהיא מתחילה. כי אם אתה נותן לה להידרדר, זה דור התהום שאתה יכול להגיע לתהומות הקשים ביותר בהיסח הדעת, בלי לשים לב. זה לא דבר שאתה צריך לקחת זמן, זה ברגע אחד מתדרדר למקומות החמורים והקשים ביותר. לכן, בדור הזה, דבר ראשון, אדם צריך תמיד להיזהר שלא יהיה תקלה. אתה תעשה הכל מצדך, לא לעשות תקלה. כי תקלה אחת יכולה להפיל את הכל. תימנע ותיזהר בכל כוחך שלא יגיע לשום תקלה. ואם אתה מגיע לתקלה ואתה מתחיל לראות תהום, גם אם אתה צריך להפסיד, תפסיד. אל תלך בעקרוניות ובצורה קשה ותאמר זה הכבוד שלי, זה כך. לא. ברגע שאתה מתחיל להתדרדר, אתה לא יודע איפה המעצור, איפה זה יגיע. כל מה שאתה יכול לעצור, אם זה בכבוד, אם זה בקצת כסף, אם זה בכל דרך אפשרית, תגמור ואל תגיע לדבר שמתחיל תהום, כי לתהום אין מעצור ואתה יכול להגיע לדברים החמורים והקשים ביותר. ויכוח קטן יכול להגיע לדבר הכי חמור. משהו קטן בעבודה יכול להגיע לחורבן של העסק. אתה צריך להיות בזהירות גדולה, לא להידרדר לשום דבר, לשום מקום שיכול לקחת גם בין בעל ואישה ריב קטן. משהו קטן, אחרי שהדינמיט נדלקת, אי אפשר לכבות אותה. אדם צריך להיות הכל בבקרה, כל דיבור בבקרה, כל ויכוח בבקרה, כל דבר בבקרה, כי זה דור התהום, מתי שמתדרדרים לתהום קשה.